שכבתי בחדר שהיה לי את החלון עם הדקל, והייתי עושה לעצמי שם הרפאיות כאלה, והיה לי ממש מין מצב כזה, מין תחושה כזאת שכאילו, באמת הכוחות החיים יוצאים. האנרגיה שלי מתנתקת מהגוף שלי ונמצאת מחוץ לגוף. לא יודעת המילה נשמה להגיד, אבל זה כוחות החיים שלי, הכי נכון לי להגיד את זה. כאילו הם כבר לא ב100% איתי, הם איתי, אבל יש להם בעיה עם הגוף עכשיו, משהו בסגנון. תשמעי, תרצה, מצאנו בחצר גוזל שכנראה נפל מהקן, וחשבנו אולי תוכלי לבוא לטפל בו. אוקיי, אני כבר באה. אוקיי, תודה. ביי. ביי, תרצה. ביי. בתי חולים ורופאים היו תמיד אצלי ככה בלקסיקון. כשהייתי בת 4, חטפתי פוליו. זה היה יחסית ממש מאוחר, פשוט לא אמרתי את החיסונים. זהו, אני לא זוכרת את עצמי עם שתי ידיים נורמליות. כאילו יש לי יד קשורה כל הזמן, אבל אני לא מכירה כבר את התחושה של באמת, באמת שתי ידיים מתפקדות. ממש באותו יום שהודיעו לי שיש לי את הסרטן בפעם הראשונה, מיד אני כבר מאומנת מהפוליו, מהילדות שלי, לחפש את הדברים הטובים במצב. אם צריך לבחור איפה יש סרטן, אז עדיף שיהיה בשד מאשר במוח. אז אמרתי, לפחות שיש סרטן באיבר במרכאות, לא כל כך נחוץ. כמו שאני זוכרת את עצמי, תמיד נחשבתי מוכשרת כזאת בידיים. זה נורא מצחיק, זה מה שנקרא ידי זהב, עם היד וחצי שלי. הייתי הציירת של הכיתה, זאת שנותנים לה לעשות את הפלקטים. מאוד אהבתי, אני עד היום אני חושבת, אני מאוד אוהבת את מה שקשור באסתטיקה, מאוד מדבר אליי. ומה שזורם ממני בקלות זה היצירה. אני ממש זוכרת את עצמי, מחטטת במחסן של אבא שלי, היו לו חוטי קשירה של קרם. סתם כאלה אפורים, מגולבנים. ראיתי, לא היה לי שום דבר, מה היה לי? אני זוכרת את עצמי, לוקחת מהחוטים האלה ומקפלת אותם ומכופפת אותם לטבעות.
דיברנו על גורל? אני לא יכולה להתחמק מהגורל שלי כנראה, אני תמיד אהיה בעסקי טבעות. או בטבע או בתכשיטים. אתה יכול לרשום לי ציפור חדשה בבקשה? אוקיי. 62 חלף. טבעת X36808, ציבור הראשון. שלום הפשוש. שומן 0, Z554437. עכשיו יש לך חדשה? זה 7. לא אמרתי כלום על הפשוט. שומן 0, זכר בוגר. אין חילוק. גיל 3 כנף, 63.5. משקל 12. צפרות זה לא הדבר הכי קל בעולם. אבל זה היה צורך לקרב יותר אל הטבע. כשהמחלה התגלתה בפעם הראשונה, אז נאלצתי לעשות הפסקה. שוב, אני יכולה להגיד שאחר כך התעסקתי אפילו עוד יותר עם הצפרות, ונהניתי ממנה יותר. הייתי יותר מחוברת לדברים. בוקר אחד אני קמה ואני פשוט מרגישה משהו בשד. הרגשתי סתם גוש קשה, אולי גודל של זית, מה אני אגיד, משהו כזה. אז אני ממש זוכרת את עצמי, במהלך החיים אומרת לעצמי איזה מחלות יש סיכוי שנחטוף, איזה מחלות יש סיכוי שלא נחטוף. סרטן זה לא שלנו. הלב יהיה לנו, יהיו דברים שיהיו לנו, אבל סרטן זה לא שלנו. בבקשה, יש לך פה חדרון הלבשה, תורידי חלק עליון, יש לך חלוק, תלבשי אותו ותצאי. תודה. זה הצילומים האחרונים שלך, תרצה, נכון? זוכרת עצמי עומדת בתור בבנק מול התאריך והשעון, ואני אומרת, בשעה הזאת, בתאריך הזה, גיליתי שאני עם סרטן. זאת אומרת, אני לא הייתי צריכה את התשובה. זאת אומרת, אני אמרתי, 99%, אני עם סרטן? אני קודם כל לא מרגישה כלום. אני בריאה, מה פתאום אני עם סרטן? את מה זה חוטפת בומבה בראש? את לא מאמינה. אוקיי, עוד שנייה. נורא קשה. משתדל. כתף קצת החוצה. מצוין. סופרי קצת את הגוף 45 ככה, הכתף תרפי, ותשתדלי כמה שיותר לעזור לי להכניס אותה פנימה, ממש קשה לך. הנה לי חופש בכתף, היא נעולה. אני מצטערת, אבל עוד שנייה אני אשחרר אותה. זה נורא מוזר, כי אין לי מושג מתי קיבלתי את הביטחון שאני אהיה בסדר. אור בא, ואני זוכרת ממש שישבנו בחוץ במרפסת, ואני אומרת לעצמי, או התשובה של הבדיקה שלי חזרה, ואמרתי, יש לי סרטן בשד.
אז ישר התחילה לבכות. ואמרה, אז מה, אם את הולכת למות? אז אמרתי לה, ובאמת, בביטחון כזה, ועם מבט בעיניים, אני ממש לא הולכת למות. זה מה זה הרגשה מוזרה פעם ראשונה שצמה פאה על הראש? בכלל זה הרגשה מוזרה שהשיער נופל, אם אנחנו כבר מדברים. זה לא רגיל, יש תחושה נורא מיוחדת. ואת מרגישה כאילו שיש לך איזה כמו כובע כזה, השיער שלך הוא כמו כובע, כי הוא מנותק מהשורש, הוא מת. עד שהשיער נופל, ממש, יש תחושה נורא מיוחדת כזאת. העצבים כאילו של הקרקפת מרגישים את השערה כגוף זר פתאום. ברור שאני רואה את עצמי ככה. סנופי, תראי איזה אוזניים. נכון שאני אמרתי, גיליתי שיש לי אוזניים. סנופי, מה זה סנופי? בלי השיער. איך אני צוחקת על האוזניים שלי. התחושות הפיזיות הן כל כך קשות וחזקות, והפחדים והמתחים, שזה שטויות איך אתה נראה. זאת אומרת, לי זה לא היה חשוב. אוי, הבר מצווה של שלומי. בבר מצווה נראיתי יפה, אני חושבת. מעניין אותי אם באמת רואים שזאת פאה. אני מה זה הייתי רגישה לזה שלא יראו שזאת פאה. בטח שרואים שזאת פאה. איכס. תודה רבה לכם כולכם שהגעתם. והמון הצלחה בחיים. ואני רוצה לאחל לחיים, חיים. אני שומעת לפעמים באמת על בני זוג של אנשים חולים, איך הם פתאום נעלמים להם ונוטשים אותם, אני פשוט לא מאמינה, זאת אומרת, אני לא מכירה צורת חיים כזאת. ואני יודעת כמה אני בערת מזל מזה, ויקה, באמת תודה על זה. בפעם אני לא יודעת כמה. זאת אומרת, זה בכלל לא עולה אפילו קצה של שאלה, האם אני אהיה שם איתך או לא אהיה איתך שם. זאת אומרת, אנחנו ביחד בסיפור הזה עד הסוף. טוב, למעשה אני הראשון שידעתי שזה ממיר. זאת אומרת, בשלב שזה נדע שזה ממיר, אני הייתי היחידי שיודע. אם יש לי יומן של עבודה מסודר, אני רושם פועלים ועבודה יומית, ובייחוד שזה היה באמצע כתיפים. שבוע ימים נעלם לי מהיומן. בלנקו. ריק. זה היה שבוע של תזזית. עצות, החלטות, רופאים. עברתי תחושה קשה שאיבדתי אותה. הייתי בלי שערות, בלי גבות, בלי ריסים, בלי כלום, עם פיג'מה, בן אדם שלא אוכל בכלל שבועות. ואני זוכרת עצמי מוסד במסדרונות ובמעלית וזה, עם אנשים, כי אני מכוסה אז אני מוגנת. אבל רואים, ואני רואה את המבט של האנשים, איך הם מסתכלים עליי, ואני קוראת בעיניים שלהם שאני נראית להם משהו כמו בן אדם שעומד למות או משהו כזה. זאת אומרת, העיניים שלהם קרואות לרווחה, והם לא יכולים לא להסתכל, אבל הם לא רוצים להסתכל. כי זה מראה, זה מראה נוראי. אתה לא נראה טוב, זה מראה ממש לא נעים. הובהר לי שאין לזה משמעות רפואית אם עושים כריתה חלקית ומלאה מבחינת סיכויי הריפוי שלי. אני בחרתי כריתה חלקית, והסיבה לזה היא שהעדפתי שד פחות אסתטי, אבל שד שהוא יותר שלי, הוא יותר אני. זאת הייתה הרגשה שלי, הבחירה שלי. אם יש לי אישה נשית, אז יש לי אישה נשית שעברה פשוט טראומה
שבעקבותיה היו צריכים לקרוא את השד. עכשיו, קשה לי להאמין שאשתי הנשית, בגלל שקראו לה שד, הפסיקה להיות אישה. זה בשבילי דבר פשוט ביותר. הייתי כל כך בטוחה בעצמי, שאני עם זה גמרתי, עשו לי כל מה שצריך, גילינו בזמן, מה הבעיה? אין שום בעיה. זאת אומרת, עם זה גמרתי. כמשפחה וכזוג עברנו דברים מאוד משמעותיים. דבר ראשון, כבר כלום לא ברור. לא ברור המחר ולא ברורה השנה הבאה. באמת, כשאנשים יודעים בשכל שכולנו נמות בסוף, ואף אחד לא יודע מה מחכה לו מחר, כולנו חיים בהרגשה כאילו שהכל יזרום. אצלנו הדברים האלה מחודדים הרבה יותר, ואין מה לעשות, אף אחד לא יודע מה יקרה הלאה. כמו שאתם יודעים, כל שנה כיתה ה' בבית ספר אלונה עושה בחלק משיעורי מדעים שלה, עושה את פרויקט הבאז האדום. חלק מהמטרה שאנחנו עושים איתכם את הפרויקט, ולא למשל עם סטודנטים לביולוגיה, זה כי אנחנו באמת רוצים לחנך את הילדים של אלונה, לשמור כמה שיותר על טבע ולאהוב אותו. שבאמת באמת ייכנס לכם פנימה, לעומק הלב והנשמה, כמה חשוב לאדם לשמור על כדור הארץ שלו. כי לשמור על הבזים זה קטע מלשמור על כדור הארץ. פתאום לראות מין חדש שאף פעם לא ראית, ולהכיר מין חדש, ולהסתכל על התנהגות חדשה, זה פשוט כיף לא רגיל. מה משמש להם לעמידה? העמוד הזה? העמוד פה. עם המשטחים האלו, כן. זה במהלך התצפיות, ראיתי את זה. איפה? בואו רגע, בואו נראה. ממש פה, ממש פה. פה. הנה, יש. התנועה הזאת מובילה. יש על האנטנה, יש שם זכר עם אוכל בפה. להבדיל מבן אדם, הבאז האדום לא יודע שהוא נמצא בסכנת הכחדה. אני גם לא הולכת עם הרגשה שאני בסכנת הכחדה, אבל המושג הכחדה יותר קרוב לליבי היום. הציפור הזאת נמצאת בסכנת הכחדה עולמית בכל מקומות החיות שלה. וככל שהאדם משתלט יותר על שטחים, משתמש בהם לתועלתו, מאבד אותם עיבוד חקלאי בעזרת חומרי הדברה, אז יש פחות ופחות מזון לבאז האדום. במקומות יישוב אדם ממש נשארו 2 מושבות גדולות. אחת אצלנו שלושת מושבי אלונה, גבעת נילי, עמיקם ואביאל. ועוד מושבה בעיר ירושלים, בשכונות הישנות, כמו מוסררה, איפה שיש גגות רעפים, גם שם יש מושבה. זה הבית האופייני, המסורתי של הבזים. בדרך כלל צריך להיות גג רעפים כזה עם ארגז רוח מעץ, שהוא ישן, והוא מפורק בכל מיני נקודות, במיוחד בפינות שלו. רואים ממש פתחים קטנים. והבאז האדום נכנס דרך הפתחים האלה ודרך הרעפים המוסתים, ומקנן בתוך שטח הגג במקום חשוך, מוצל. עכשיו, בית כזה כבר אף אחד לא בונה, אין בימינו בתים כאלה, יש רק מה שנשאר מתקופות קודמות. זו דוגמה של בית שיש לו כבר ארגז רוח, שאף פעם לא יהיה כאן פתח נורמלי לכניסה של בזים אדומים. והנקודה הזאת עצמה עמד פעם בית סוכנותי ישן עם גג רעפים אדום. בית כזה הוא פוטנציאל לתליית תיבה בהמשך. אני רוצה להזכיר לכם שלכל חתיכת עץ יש מספר. אתם אחראים על זה שהצדדים לא על אף צד, עוד שמתפסת לשם. חברו את המחסום הפנימי, מספר 6, לרצפה ולאחד הצדדים ביתרת שני החלקים. זהו, יפה מאוד. אני רוצה גם... אני הייתי מזהה אותו. יופי, עכשיו, רגע, חשבנו איך צריכה לראות תיבה לבאז אדום, אין לנו שום ניסיון עם זה. אז מה שעשינו זה פשוט
החלטנו לחכות את אתר הכינון הטבעי שלהם, את הארגז רוח, פשוט צר ארוך, מלבני צר וארוך, סגור, זאת אומרת שחשוך בפנים, ופשוט בנינו מקטע שהוא מחכה את ארגז הרוח הזה. אנחנו חושבים שילד שבונה תיבות כינון נקשר רגשית אל הבאז ומרגיש שהוא עצמו עשה משהו ממשי להצלת הבאז האדום. והילדים אוהבים את זה בצורה בלתי רגילה, הם ממש מחכים ליום הזה של בניית התיבות ותליית תיבות, והם באמת מתחברים לעניין מהיום הזה. בשנה הראשונה, אני זוכרת את עצמי ממש מבועטת בלילות, כזה לא יכולה להירדם מפחד שהנה עשינו הוא הפרויקט גדול. ועשינו יום קהילה בנושא הבאז האדום, וחשפנו את הסיסמה, ואת הלוגו של הפרויקט שמופיע על חולצות ילדי בית הספר. והכנו מעל 20 תיבות ותלינו תיבות, ויבואו הבזים, ובכלל לא התייחסו לתיבות האלה, ואף זוג לא ייכנס לנו לתיבות. פחדתי מזה פחד נוראי. אבל בשנה הראשונה נכנסו לנו כבר 4 זוגות לתיבות. שזה היה בעינינו הצלחה כבירה ממש. היום כבר יש לנו משהו כמו 18 או אפילו מעל 20 זוגות שמקננים תיבות. ביום סלט, שזה למעשה יום של סיורים ללא תשלום, פתוח לקהל הרחב, יש ממש מגוון יפה של פעילויות בחצר בית הספר ובכל המושב. הדבר המרכזי והעיקרי הוא יציאה לסיורים, לראות את הבאז האדום, לראות את צורת הכינון שלו, את התיבות, ולראות האכלות של גוזלים, כי אנחנו תמיד מקפידים לעשות את זה שיא העונה. עם הדרכה של מדריך בוגר וילדים מכיתה ה' שעושים את הפרויקט, ויכולים לספר לאנשים שבאים לראות אותו על הפרויקט, על הבאז האדום, והם עושים את זה ממש יפה. האמת שאני פה לא ראיתי ביומיים האחרונים, אבל לפי כל המידע יש, כן? כן. יש לכם פה בחצר בית ספר עצמו 3 כינונים. יש לכם התיבה גבוהה פה, ויש לכם בחדר מדעים 3 כינונים. את עתיד הפרויקט אני רואה בעיקר בעניין של ההפנמה של הקהילה, את חשיבות הנושא. כבר את הילדים שגדלו עם הפרויקט הזה, שהם עצמם כבר אולי ממשיכים את העניין לבד, הם בעצמם דואגים לבזים. הם רואים את הבזים, הם רואים שאם מתחלפים גגות צריך להכין תיבה ולתלות. ביום שנגיע לשלב הזה, וכשנדע באמת מה הבעיות של הבאז, המחקר ידע, וידעו מה הפתרונות, והקהילה תפנים את זה, באותו יום אני ארגיש שהתפקיד שלי יסתיים בעניין הזה, שלא אני דווקא ספציפית צריכה להריץ את הפרויקט הזה. שלום. שלום. יש לך עבר משפחתי של סרטן השד במשפחה? לא, אבל יש לי, זה נקרא משפחתי. מצד אמא, סבתא, דודה? לא. אוקיי, אצלך היו פעם איזושהי בעיות בשד, חבלות, דלקות, ביופסיות, מה עברת בשד? ביופסיה, ניתוח, ואיזה שד זה היה ומתי? ב-93, כריתה חלקית. את עברת אחרי זה הקרנות, כימותרפיה, מה בדיוק עברת? גם הקרנות? הקרנות, כימותרפיה. באיזה גיל הייתה לך וסט ראשונה? 13. מתי הייתה לך וסט אחרונה? וסט אחרונה. אני אגיד לך בדיוק... 98. אמצע 98 מתישהו. בכמה היית שזה הפסיק? הפסיק לי בגיל 42. זה הפסיק באופן טבעי או כירורגי? את עברת איזושהי ניתוח גינקולוגי? הפסיק בגלל טיפולים כימותרפיים. אוקיי. כל הזמן הרופאים אמרו, כל מי שמסתובב בברנג'ה הזאת, דברו על 5 שנים. עברת 5 שנים מהפעם הראשונה, 10. את נקייה, את יצאת מזה, את גמרת. ועברו 4.5 שנים, וזה חזר. יצאו לי גרורות. יצאו לי גרורות אפילו לא הכי נחמדות בעולם. יצאו לי גרורות סביב הריאות.
ב1000% הייתי משוחררת מהמחלה הזאת. לא תפקדתי כמו אדם שהיה לו עבר כזה, לא היה לי שום פחדים מסרטן. שום דבר. בשבילי זה היה ונגמר. ופשוט חזרתי לחיים רגילים. ממש רגילים. הייתי אותה תרצה שהייתי לפני המחלה. בקיצור, עברתי משבר נורא קשה. אני חושבת בכיתי חודש ימים כל הערב במקלחת. רק מהרעיון שאני עוד פעם עם זה, שלא לדבר על התחושה של מה מחכה לך. בגדול, אין תרופה אמיתית לסרטן גרורתי. אין. מדובר על דיכוי כל הזמן ועל להרוויח זמן, בתקווה שיהיו תרופות. זה גם נאמר בהמשך בצורה יותר ברורה, באמת. בהשתלה זה כבר נאמר, שכל הרעיון הוא למשוך את הזמן כמה שיותר. לא נודע בתכלס עצמו היה מה אנחנו נעשה עם השתלת מח עצם. אני ביטלתי את זה על הסף בהתחלה. כי אני פחדתי שהיא... פחדת שלא תעמוד בזה? סליחה. פחדתי שהיא פשוט תמות מהטיפול. הגענו למסקנה באיזשהו מקום ביחד כזה, מתוך עצמנו, שאנחנו צריכים לעשות הכל, שלא יהיה מצב כזה אחר כך להגיד לא ניסינו. אני ממש זוכרת את עצמי, בבוקר שנסעתי להשתלה, ניגשת למיטות של הילדים שלי, ממש. נסענו מוקדם כזה, והם ישנו עוד, והערתי אותם, ונשקתי אותם, התחבקתי ובכיתי נורא. פחדתי שאני לא אחזור אולי. זה דבר שיכול לקרות. זה אומנם לא דבר נפוץ, אבל זה יכול לקרות. אישור לצאת פעם ראשונה החוצה, אמרו לנו תעלו לגשר, לא ידענו מה זה, כדאי לך. אז עלינו לגשר. היא הייתה עם החלוק, עם הכובע, עם המסכה, סטרילית, והיא לא ראתה אור שמש. 3 שבועות נתתי לה את משקפי שמש. זו הייתה תמונה לראות אותה, זה... לא ראו כלום. לא ראו כלום, הוא רק בן אדם, איזה דמות. בזמן ההשתלה אתה נשרף, התחושה היא שאתה נשרף. כל הזמן פינטסטי שאני נכנסת לבריכה של מים צוננים. וראיתי את האנשים ואומרתי, אני פה, הם שם. סתם אנשים יושבים במים. היכולת הזאת, זה היה כל כך רחוק ממני באותו רגע, סתם להתרחץ בים. לא יותר, דבר כל כך פשוט, בסיסי. התחילה לבכות, ואמרתי, תראה מה זה. איפה אני נמצאת, כל האנשים שם עושים חיים. את ההבדל במרחק ביניהם. את ההבדל. שני עולמות. ואני פה גובעת והם פה... שווה לי לחיות בעצם? אני בצומת. אם אני לא אלחם, יכול להיות שאני אמות מהמחלה. ואם אני אלחם, למה אני רוצה להילחם? אתה נכנס עמוק עמוק לנשמה, מחטט בטוב טוב, ומוצא חיזוקים לסיבות שלך להילחם על החיים. כי המלחמה היא קשה. היא מלחמה שהרבה פעמים אתה מתייאש באמצע ואתה אומר לרופאה, סליחה דוקטור, אני פשוט לא עומד בזה, אני מבקש להפסיק, אני מרים ידיים. זה משהו שאני ואחי אני חושבת היינו מאוד מנותקים ממנו באיזושהי צורה. כי לא ממש נתנו לנו למשל לבוא לבקר, או לא דיברנו איתה 3 שבועות בזמן הזה, ולא ראינו אותה. מבחינת אם פחדתי שהיא תלך, את זה באמת אף פעם לא הרגשתי, אבל מאוד דאגתי, כן. טוב, ההתאוששות היא מאוד קשה וארוכה. זה עוד חודשים בבית, רק להתחיל לאכול מחדש. תרשלת של בן אדם, כאבים איומים עדיין. אחרי שזה נגמר, אז התחלתי לקחת את התמוקסיפן, שזה כדור שהוא הורמון אנטי-אסטרוגני, כאילו מונע מתאי סרטן ללבלב בגוף של האישה. התחלתי פתאום לבכות, סתם
הטריגרים הם כלום, הם מילה שמישהו זרק בחדר. כמעט שלא הצלחתי כבר לזהות את עצמי. תופעות נפשיות מחרידות, אני פשוט לא הייתי מאמינה שיש דבר כזה, מצב נפשי שמרגישים כל כך זוועה. זה היה תקופה, אני חושב שיותר קשה מכל הטיפולים מבחינת מה שהיא עברה פה. זה היה... זה משהו לא מוכר לחלוטין. זה משהו שאין לך שליטה עליו. לא אומרים, זה סוד. אני עומד חסר אונים. כי אין. העולם מאיים, החיים מאיימים, התפקוד מאיים, אי אפשר לתפקד בכלל. חרדות, פשוט משהו כמו היסטריה פנימית נוראית. זהו, והגעתי לרופאה שלי ואמרתי לה, אני לא יכולה לחיות. דוקטור פריד, אמנם הצלתם אותי מסרטן, אבל אני לא יכולה לחיות. אני לא יודעת איך להסביר את זה. אני אומרת לי, תרצה, תרגי, את נורמלית לחלוטין. זו תופעה נורמלית אצל נשים שעוברות כימותרפיה ומפסיק להם המחזור כמו לך. זה ידוע. ואני יודע את זה. אני יודע את זה מתוך גם הייתה לי היסטוריה מלאה של סרטנים במשפחה. שלו, לא שלי, המשפחה שלו, לא שלי. המשפחה שלי בסדר. זה התחיל מאמא שלי עם סרטן שד שאני עברתי, וזה אבא שלי שנפטר מסרטן, ואני יודע בדיוק מתי הוא נשבר, ויש בזה קשר בלתי רגיל בין הנפש לגוף בקטע הזה של סרטן, אני בטוח בזה ב100%. ופחדתי, זה היה קטע מפחיד מאוד לראות שאם אנחנו לא מצליחים בפרק זמן סביר להתגבר על הבעיה הזאת, זה יתחיל עוד פעם. מזה פחדתי. הייתה תקופה מבהילה. זה מאוד מבהיל. אני עושה כל חצי שנה ביקורת, צילום ריאות, ליקוד דם, בדיקה יסודית יותר אצל רופא נשים, ממוגרפיה כמובן, כי אני מניחה שרוצים לראות שלא מתחיל להתפתח שום דבר, פשוט מאוד. צריך לראות שלא מתחיל ללבלב שוב סרטן באיזשהו מקום. יש לך תשובה לצילום הזה? צריך להיות פה בפנים. אני בונה המון על הכוח הנפשי שלי, ואני שיניתי המון דברים בחיים שלי. שיניתי דברים בפנים, בנשמה, בהתייחסות שלי לחיים. אני היום אדם אחר, אני באמת מרגישה שאני בן אדם אחר. אני לא תרצה שאחרי המחלה הראשונה, שלא נתנה לה מחלה לגעת בה בעצם, זאת אומרת, לא נתתי לה מחלה לגעת בי, במובן של לקחים אמיתיים, כי יצאתי מהנחה שזה היה משהו שחולף. כן, הייתי אומרת שכל מיני עיסוקים שלי קשורים בשמירה על דברים, בהישרדות. גם העבודה שלי בנקבת המים העתיקה שלנו, בפארק אלונה, היא גם למעשה להדיר ולפאר משהו מהעבר, משהו מהחיבור שלנו למקום, משהו מהחיבור שלנו לארץ ישראל, לאדמת ארץ ישראל, וגם המלחמה שלי לשימור הסביבה בכלל, לשימור ריאות ירוקות, שטחים פתוחים. כאן, איפה שאנחנו יושבים, רמת מנשה המשגעת שהולך לעבור בכביש חוצה ישראל. כל המלחמה שלי נגד העניין הזה הוא לשמור על דברים בעבר שהיו קיימים, וכשאנחנו נשנה אותם, אי אפשר יהיה לחזור אחורנית יותר. זהו, אם נגלה שטעינו, זה יהיה מאוחר מדי. אוקיי, זה הגוזל. השנה הצלתי 3 גוזלים שנפלו לי כמה פעמים, בשלב שהם כבר לא פסיביים באתר כינון, אלא הם רצים אל ההורים. ואז הם רצים, הם כננים הרי בגגות, רצים, הם צומחים למטה, הם עוד לא יודעים לעוף. יש להם איזה טווח של משהו כמו 10 ימים, שבועיים, שהם עוד לא מסוגלים לעוף, אבל הם לעומת זה רצים.
זה שלב אקוטי, יש איתו בעיה ממש קשה. תגיד לי מה דעתך? הכנף הזאת בסדר. גם הכנף הזאת. כי אני לא יודעת כמה זמן הוא היה מונח על הקרקע. טוב, קודם כל אני רואה שהרגליים זה דבר, יש רגל אחת שהעצם מעוותת. אז כבר למדתי על ציפורים שזה יכול להיות או רככת הדבר הזה, או באמת איזו שבירה שלא מתרפאת נכון. כאן בעיקרון זאת רככת. כן. ויש כאן דלקת בעצם, זה גם כן רככת. יאללה, מסכן. וכל זה מתוצאה שהוא לא קיבל את המזון הנכון. דרך אגב, זה גודל של באז בוקר, השלט שלו? כן. מה אתה אומר? זה נראה די קטן דרך אגב. בכלל זה נראה כמו... זה כי יש את הנוצות וכל ה... אתה לא יודע לאן מגיע העצם. רואים אותו לפי הגבול, לא משהו רואים יפה. הנה הזנב, אני רואה אותו. איזה יופי. אוי, רגע, תעצור, מה זה? אוי, אני לא מאמינה מה יש לכם פה. אתם יודעים כמה זה עושה לי רע הדבר הזה? אוי, אלוהים. שבילי החיים מובילים אותך דווקא להתמקד במה מסוים. זה מתחיל מחינוך בכלל בבית, שאני גדלתי עם בעלי חיים. כמו שכאן יש שורות של כלובים, הייתה לנו חצר קטנטנה, אבל כל החצר מסביב במעגל היו כלובים. כל החיים שלי גדלתי עם חתולים במיטה, עם כלבים טיילים, עם תרנגולות ברווזים, מה שאנשים פשוטים יכולים לגדל בבית. זאת אומרת, החיבור הרגשי שלי לעולם החי הוא היה תמיד. משהו. רגע, תמשך את היד, לא, זה לא חשוב, זה כמו קליץ כזה. מה יש לו? רוצה להרשים אותך. כן? עושה לי מופע חיזור או משהו? אני כבר לא יכולה לראות סרטים בערוץ 8 או 18 על החיה הזאת שבהכחדה, על הצמח ההוא שנכחד, על כל ההצלות בקנה מידה כזה מקומי. די, זה כבר, זו תחושה של אובדן. לא אנחנו יצרנו את כל עולם הצומח, לא אנחנו יצרנו את כל עולם החי, אין לנו זכות לעשות מה שאנחנו עושים לכל זה. והאדם היום בקצב נוראי, בקצב ממש סילוני במושגים של אבולוציה, מקריד מינים. ואנחנו עוד לא מבינים בכלל את המשמעות של מה שעושים, ואין כבוד לטבע, גמרנו, אין כבוד לטבע. בסוף נשלם מחיר, אין אפס. סרטן שד, ככה בשקט הופך להיות ממש מגפה. כל אישה עשירית במהלך חייה תחלה בסרטן שד בשלב כלשהו במהלך חייה, צעירה או מבוגרת, וכל שנה מתות 925 נשים. זה מדהים. זה פשוט מספר אדיר שאנשים בכלל לא מודעים אליו, כי בשנה יש 365 יום, זאת אומרת כמעט 3 נשים ביום. 2.5 נשים ביום. מתות רק מסרטן שד לבד. סך הכל 44 נשים מתוכן הן ערביות. שוב דבר שמחזק את העניין של משהו באורח החיים שלנו. לא באוויר שלנו, לא במים, בסגנון החיים ובמזון, לדעתי. מה שקורה שרוב האנשים היום אוכלים מזון תעשייתי. קונים המון מזון קפוא, מזון תעשייתי, שאין מה לעשות, כל חומרי הטעם שם זה כימיקלים, וכל חומרי הצבע זה כימיקלים. זה נורא קל וכיף לאכול את זה. אני משתדלת היום לעזור לגוף שלי להסתדר בתוך כל שפע הרעלים האלה. זה לא סוף העולם להיות חולי סרטן. ממש לא סוף העולם, ועומדים בזה ומתאוששים מאוד יפה. כמה שקשה, אם אתה בחיים, אז אתה תצא מזה. באמת, יוצאים ומרוויחים. באמת, יש רווח. מהסבל הנורא יש התרוממות תרומה, יש עלייה לא נורמלית. באמת.
מהמקום הכי נמוך את עולה לשיאים חדשים שבאמת לא הייתי בחיים. לא, בעולם לא הייתי מעלה בדעתי שאני אעבור את כל זה ואני אשרוד. לא, אין ברירה. את שורדת את זה ואת לומדת להפך, את לומדת ליהנות ממי יש, ולשים בצד את הקושי ולהילחם כשצריך להילחם, ואחרי זה חוזרים לחיים וחוזרים בגדול, ממש בגדול. הדברים מקבלים משמעות וערך ואיכויות אחרות לגמרי. פתאום זה, מה זה כיף לחיות? סתם לחיות. וזה, תמיד אומרים שאושר זה דבר שלך עם עצמך, דבר פנימי של האדם. זה מה זה נכון? זאת אומרת, אני רואה איך שרק מה שקורה לך עם עצמך, ורק כאילו מוסר השכל עצמי שלך מהחיים שלך, רק זה מביא אותך באמת לאיכויות ודקויות של הנאה. זהו. המצב היום ברפואה כזה, שממצב שבו תרצה נמצאת, למעשה אין החלמה. ישנם מחקרים חדשים כל הזמן, יש טיפול שוטף במחלה הזאת, יש כל הזמן חדשנות ברפואה המודרנית, והתקווה היא שאם זה יחזור אי פעם, ידעו איך להתמודד עם זה עוד פעם. ומה אנחנו צריכים בסך הכל? אם אנחנו מסתכלים על זה באופן קר ומחושב, עוד 4 תקופות כאלה של 5 שנים. מספיק. תמיד נדמה לי שאולי, אם חס וחלילה יקרה משהו ואני אמות יחסית צעירה עוד כשאני עושה את הפרויקט הזה וזה, אם יצליחו אותי איכשהו בהקשר של שמירת טבע, של עולם הצפרות, אם יחלקו איזה ספר צפרות למי שממשיך אחרי את הפרויקט. מה יגידו? יגידו שהייתי באמת אישה מן היישוב, שלקחה על עצמה ממש לשמר בעל חיים בסכנת הכחדה, בלי כביכול הרקע המתאים. פשוט פרצה לאיזה נישה שלא שלה באופן טבעי בכלל, רק עם הרעיון ועם האהבה שבלב. טוב, הנה עוד אחת, עוד ענפה ארגמנית. הופ, תפסה.